בשבוע הבא בקיבוצניקים. אתה ניסית להתאבד אתמול. אני לא ניסיתי להתאבד, נו באמת. יש סכנה מאוד גדולה שהוא ינסה לפגוע בעצמו שוב, ולכן הוא צריך להיות נעול. כולכם מכירים את כושר השכנוע שלו, אף אחד מכם לא נכנס לחדר ולא מדבר איתו. פיץ, זה אתה? בוא תפתח את הדלת בבקשה, די. אני מבקש ממך יפה, תפתח לי את הדלת. תפתח את הדלת! קיבוצניקים, ראשון עד שלישי, 8:15 בהוט 3. הוט, הבית של היצירה הישראלית.